סגל. שאני ארד סגל, איתי באולפן, עורכים ומפיקים, איתמר פליישמן ואסף נבוא, אחראי על השידור, עמית פומפס, עורך האינטרנט, אוהד מוזר, רשתות חברתיות נטע יערי, ואנחנו כאמור בשידור חי, גם ברדיו 103FM, גם בפייסבוק, גם באפליקציה, גם באינסטגרם וגם בטוויטר, ואנחנו מתחילים מיד, ואי אפשר לא להתחיל עם סיפור... עם סיפור גברת נטלי פורטמן, עוד מעט נשוחח עם גדעון לוי על הדברים הללו, אבל לפני הכל אני הייתי רוצה להקריא לכם קטע מתוך פרשת השבוע האחרונה. דיברנו על נטלי פורטמן, דיברנו על זה שהיא מחרימה את הטקס, טקס קבלת פרס של מיליון דולר, אבל בהפטרה השבת כתב לנו הנביא עמוס, כתב לנו דרישת שלום מהעבר, וככה הוא כתב: הנה ימים באים נאום השם, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במושך הזרע, והטיפו הרים עסיס, וכל הגבעות התמוגגנה. ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו הרים נשמות וישבו ונטעו כרמים, ושתו את ינם ועשו גינות ואכלו את פריהם, ונתתים על אדמתם ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר השם אלוקיך. אז ניקח את הדברים בפרופורציות. 70 שנה למדינת ישראל, הנבואות מתגשמות. אנחנו נדבר על נטלי פורטמן. ועכשיו לסיפור שמביא אותו איתמר פליישמן, העורך שלנו, בעקבות פרשת אלף וסיפור הוויזה שנתניהו התערב לטובת מילצ'ן, מצאנו סיפור אחר, משהו שקורה ב-2003, סיפור שמופיע בספר הסודות של מילצ'ן, ספרם של ג'ו גלמן ומאיר דורון. בספר מסופר על התערבות של שר החוץ דאז סילבן שלום לטובת סידור ויזה למילצ'ן בשנת 2003. פשפשנו באינטרנט, בארכיון של האינטרנט, ואז גילינו דבר מדהים. יש עוד כתבה שלמה מ-2005 של בן כספית. בן כספית מראיין את ארנון מילצ'ן בכנס שעורכת דליה איציק, שרת התקשורת דאז בים המלח, כנס שבו המבנה התקשורת שלנו היום נבנה, ובן כספית מספר בין היתר גם על סיפור הוויזה וגם על סיפור של אירוע שעורך שנה אחר כך מילצ'ן לסילבן שלום בביתו במליבו בהשתתפות כוכבי הוליווד הגדולים. לפני שעה קלה שוחחנו עם בן כספית, בואו נשמע. בוקר טוב בן כספית, מעריב 103. בוקר טוב וברוך הבא ובהצלחה, למרות שאתה גורם לי כאב בטן, אני אתגבר. אין בעיה, אני בטוח. תשמע, בן, במסגרת שיטותיי וחיפושיי וחפירותיי ברשת, בעקבות כל פרשיות נתניהו, הגעתי לספר שנקרא הסודות של מילצ'ן. בספר הזה מוזכר בין היתר ספר שנכתב על ידי מאיר דורון וג'ו גלמן, סיפור שב-2003 סילבן שלום, באותו שר חוץ, סייע למילצ'ן בענייני ויזה. אז התחלנו לחפור, איתמר פליישמן ואנוכי שותפי, התחלנו לחפור באינטרנט והגענו לכתבה שלך מאוקטובר 2005, בדיוק בזמן שדליה איציק עורכת את הכנס המיוחד בים המלח, ואתה מראיין שם את מילצ'ן. אתה זוכר את הסיפור הזה? אתה זוכר מה כתבת שם? לא. אז הנה אני אקריא לך. זה שיותך, שאתה הארכיבר הראשי. יפה. אז בתפקידי כארכיבאי, אז ככה, מילצ'ן שמחזיק בדרכון ישראלי בלבד, סוגריים, מעולם לא ביקשתי או רציתי דרכון אחר, אמר לי, נתקע בשנה שעברה עם ויזה שפג תוקפה. הגיע לשגרירות האמריקאית בתל אביב, נגרס בין גלגלי הבירוקרטיה ובילה שם שעות ארוכות. רק טלפון למשרד החוץ, בסוגריים, סילבן שעה בחול וטיפל משם, הושיע אותו והביא לו את חידוש הוויזה מיוחל. אחר כך למרות הכל, הוא לא מתחרט, פה אתה חוזר למילצ'ן. זוכר את הסיפור הזה? במעורפל שאתה מזכיר לי, אז כן. אני אתמול כשביקשתם את הרעיון הזה, לא היה לי זמן לגוגל ושמוגל, אבל אם אתה מכיר את זה מהעיתון, אז סימן שהיה. כן, זה מהעיתון, וצריך לומר ששנה אחרי שהוויזה מסודרת, יש אירוע מיוחד לכבודו של סילבן שלום בבברלי הילס, בבית של מילצ'ן. כמובן שאין שום קשר בין שני האירועים, אבל שם גם על הסיפור הזה אתה כותב בטקסט שלך. בשנה שעברה ערך מילצ'ן אירוע כוכבים נוצץ בביתו במליבו, גם לכבוד שר החוץ סילבן שלום. מי לא הגיע לשם? שרון סטון, ברד פיט, אנג'לינה ג'ולי וחבריהם.
הם נעמדו בשורה כדי לדפוק כרטיס ולעשות לבוס הגדול, מילצ'ן את היום. אוקיי. אז זאת אומרת, אתה עומד מאחורי שני הסיפורים האלה שאתה פרסמת ב-2005. לא, אנחנו לא, לצערי, לא נראה לי שפוליצר יגיע בעקבותיהם. הסיפור על הקבלת פנים זה סיפור מתוקשר מאוד, ואין לי מה לעמוד מאחוריו. והסיפור על הוויזה, אני לא זוכר את הפרטים. בשביל הרקורד, בוא נגיד, אני אמנה את עצמי לשתי שניות לדובר של סילבן, והבוקר הוא מכחיש את הסיפור. אני לא זוכר את הפרטים, אני כאילו לא יכול היום, נניח אם הוא יתבע אותי דיבה, לבוא ולהביא את המקורות וזה, אבל בוא, זה סיפור קטן. אתה רואה, אתה בעצמך מביא אותו גם בהצלבה מביוגרפיה על מילצ'ן. השאלה שלי זה רק מה התזה שלך, מה אתה... בן, הסיפור הוא לא קטן, יש ראש ממשלה שבין היתר אחד הסעיפים שמאשימים אותו בקבלת שוחד זה סיוע בוויזה למילצ'ן. הטענה של נתניהו נדמה לי הייתה כי מילצ'ן בשל סיוע למדינת ישראל, בשל סיוע הביטחוני למדינת ישראל, ראיתי מן הנכון להתערב לטובתו. והנה אנחנו רואים שדברים כאלה נעשו בעבר, אנחנו יודעים גם על מקרה פעם אחת של שמעון פרס, והנה מקרה והנה מקרה שסילבן שלום עזר, ככה על פי מה שנכתב ב-2003 למילצ'ן, ומיד לאחר כך יש גם, אני לא אומר חס וחלילה, אנחנו לא לכאורה תמורה, אבל יש אירוע לכבודו, אירוע בהרבה מאוד כסף לכבודו של סילבן שלום בבברלי הילס. בוא אני אנסה, לפחות לדעתי, לשפוך דלי של מי קרח על הסיפור. כן. אני אסביר לך למה. כן. לא דומה סיפור הוויזה של סילבן שלום למילצ'ן לסיפור נתניהו, ואני בקי בשניהם. במקרה של הפעם הראשונה, זאת אומרת שסילבן לכאורה עזר, האמריקאים לא שללו ממילצ'ן את הוויזה. הייתה בעיה טכנית, בסך הכל מה שכנראה נעשו לו במשרד החוץ, אפילו לא במעורבות ישירה, כתוב שם הרי שהוא בכלל היה בחול, הוא נתן הוראה למישהו להרים טלפון למישהו, לקצר לו את התור, כי ממה שאני עכשיו מנסה להיזכר, אתה מכיר את זה, פתאום אתה בא לטוס, פתאום מתברר לך שלב, אתה רוצה שזה יקרה מהר, זה העניין של הפרוטקציה הישראלית הידועה. לא, אבל הוא דיבר עם משרד החוץ האמריקאי, בן, אתה כותב פה משרד החוץ האמריקאי. משרד החוץ האמריקאי זה הכתובת, אין מה לעשות, אבל זו עובדה. האמריקאים לא שללו למילצ'ן את הוויזה ב-2003-2005, לא היה, לא נברא, ולכן ההתערבות, תמתין רגע, ההתערבות שנדרשה היא התערבות פרוצדורלית מהסוג שכולם היו עושים בשביל מילצ'ן, כי האיש באמת, לא בצחוק, הוא באמת רב זכויות עד מאוד, כפי שידוע לנו בנושאים ביטחוניים. מה קרה אחר כך ב-2015-2013 עכשיו? האמריקאים שללו ויזה ממילצ'ן. למה? כי בגלל הרעיון שהוא נתן בזמנו לאילנה דיין, הוא בעצם מודה בקולו על זה שהוא סייע לישראל להגיע ליכולת שיש לפי פרסומים זרים. ואני יודע גם זה ממילצ'ן, שנתניהו לא בשבטו בחול אמר לאיזה פקיד שהתקשר למשרד החוץ ויזרזו, אלא עשה עבודה, והראו לי גם, עוד הרבה לפני החקירות המשטרתיות, את הטלפונים המטורפים וההיסטריים, מג'ון קרי דרומה, לכל צמרת הממשל עד שהם התרצו. ולכן, קודם כל, מבחינת האירוע עצמו זה אירוע אחר. שתיים, וזה, אתה יודע, לכל שוחד או הפרת אמונים צריך גם צד שני. אני לא חושב, ואני אפילו יודע, שסילבן קיבל ממילצ'ן במשך שנים, אספקה... אני חס וחלילה לא נטען דבר כזה. רגע, בסדר, אתה צריך בשביל שוחד שני צדדים. והאירוע שמילצ'ן עשה לסילבן, האמן לי, הוא עשה עשרות אירועים כאלה. זה לא משנה, היה אירוע. אז למה לא בודקים את זה? אבל אין פה טובת הנאה, כי זה האלמנט של... איראל, תנסה רגע... אני מנסה מאוד, אני קורא מתוך הספר. אני יוצא מתוך הקטע של הספר, אני רק רוצה לדייק. לא, לא של הספר, מהקטע של... הכל בסדר. וגם אתה תצא מהקטע, אתה יודע, כולנו, כל אחד בפוזיציה. גם אתה, גם אני, אבל אנחנו מנסים, אתה יודע... לא, אני לא בפוזיציה בכלל. טוב, אתה יודע מה? אתה לא בפוזיציה. יש לי משהו... סבבה, בן, אני לא... אני חולק, אני חוזר בי, אתה לא בפוזיציה. בן, חזרתי בי. חזרתי בי. גם ערוץ 10 לא בפוזיציה שפרסמו את השופטת המסמסת, וגם אני, כשהבאתי את ניר חפץ, אנחנו כשיש משהו, גם נגד אמונותינו, נותנים אותו. בן, גם אני, אז נכון, ולכן אנחנו מדברים איתך, ולכן אני גם רוצה... אז אני מזכיר לך, אה, רגע, שנייה, אבל אתה... אפשרתי לך, אבל אני רוצה לשאול שאלה, בן, בחיית בן. יפה. אני, מה שאתה אמרת, אבל צריך להזכיר, גם בספר הסודות של מילצ'ן כתוב, ב-2003, כאשר נדרש להאריך את ויזת הכניסה שלו לארצות הברית, פנה מילצ'ן לשגרירות האמריקאית בתל אביב ונדחה, ייתכן
לציין שהתחייה הייתה עוד ספיח לפרשת הקריטורנון, הקייטרונים, שאנחנו לא ניכנס אליה עכשיו, אבל זו פרשה ביטחונית שגם באה באותה תקופה גם כן, היה איזה טענה כלפי מילצ'ן. אבל שמנו את הדברים על השולחן, היה פה התערבות של שר החוץ, אתה גם דיווחת עליה, היה גם בספר הסודות של מילצ'ן מדווחים עליה, דיברנו עם עורך דינו של מילצ'ן, בועז בן צור, עורך דין בועז בן צור, דיברנו איתו, אין הכחשה של הדברים. אין הכחשה של הדברים. ברור שלא. אמר שהאם הדברים, אני אגיד לך, אין תגובה רשמית. אין תגובה רשמית. אני רק אומר, לכאורה, בעקבות, שוב, אני עושה את ההקשר, לכאורה, בעקבות ההתערבות, גם אצלך בכתבה, טקסטים, פסקאות קרובות, מצד אחד, על הסיפור של סילבן, שהוא מתערב לטובתו בשגרירות האמריקאית, ומצד שני, ופסקה קודם לכן, מסופר על אותו אירוע גדול בבברלי הילס. אתה חוזר על כל השיחה, אבל... במעליבוס, סליחה. לא, אוקיי, בסדר גמור. זה לא יעזור לעובדות. מה לא עוזר לעובדות? שמה? העובדות הן אחד, ב-2003, הוויזה של מילצ'ן לא נשללה, ואפילו כתוב. אתה לא יודע מה, סליחה, אתה יודע שהיא לא נשללה ב-100%? אני כמעט ב-100% יודע. כי בספר כתוב שהיא נשללה. אבל יותר מזה. אבל בספר של גלמן... רגע, הראל, שנייה. כן, אל תכעס. אתה אומר, כי אני מנסה לשים את המשפט, אתה מצטט אותי, אתה מצטט עד הסוף, אתה אומר שסילבן בכלל היה בחול, הוא הורה לפקיד משרד החוץ, זה לא קורה כשהוויזה נשללת. ובאמת הייתה להם סיבה רשמית, הרי ב-2003 מילצ'ן לא התראיין, וסיפר שהוא הביא לנו מה שהוא הביא לנו. הוא עשה את זה 10 שנים אחרי, ואז הם שללו, ותשמע, אני ראיתי בעיניי את המסרונים בין ראש הממשלה לבין מילצ'ן, ואת האינטנסיביות של העבודה, ואת ההיקף שלה שהתחיל. אני לא חושב שסילבן שלום דיבר אז עם שר חוץ אמריקאי. זה אחד. שתיים, הצד השני של הטובין לא קיים. אתה מדבר על אירוע שמילצ'ן עשה כמותו לעשרות פוליטיקאים ישראלים. זה לא טובת הנאה. אז למה זה לא נבדק? קבלת פנים. קבלת פנים. אוקיי, בסדר. ברור. קבלת פנים גם עולה, על ידי החס וחלילה, כמה זה שווה לפוליטיקאי קבלת פנים עם ברד פיט וג'ניפר אניסטון? הסתנכם עם הצוות ההגנה, הם מאוד מרוצים, זה יורד ב-1000 משוחד להפרת אמונים, ואני חושב, אתה יודע, אני לא חושב שזה מופרך, כי הם רוצים את מילצ'ן כעד הגנה טוב, והם לא רוצים אותו כעד עוין, כי אם יגוש גם נגדו שוחד, הם החליטו, בהפרת אמונים אתה בכלל יכול לבוא פה בטענות. תראה לנו מי מהפוליטיקאים הישראלים, אפרופו הפרסום של ג'וש בריינר בארץ ביום שישי, האישה הייתה אומרת, תנו לנו הכל, רק דירה אסור לקבל. תראה, אנחנו כולנו קראנו את הדברים שנאמרו ונכתבו, שאלנו על פרשייה אחרת שהיא פשוט דומה בתיאור. אני בסך הכל, מה אתה מנסה להוכיח? אני לא מנסה להוכיח כלום, אני מביא סיפור. בן, הבאתי סיפור, והסיפור אומר ככה, מילצ'ן ב-2003 נתקל בבעיות בוויזה, ומי שנחלץ לעזרתו הוא שר החוץ הישראלי באותה תקופה, מר סילבן שלום, שהוא נמצא בחו"ל. זה מה שאתה כתבת, לא אני כתבתי את זה. אני רוצה לתקן אותך תיקון סמנטי. לא הבאת סיפור, הבאת סיפור שלי, אוקיי? נכון, סיפור שלך. עשית גוגל, אז ביקשת את הפרשנות שלי להקשרים, נתתי לך אותה, יש לך אחרת, ניפרד כידידים. רק צריך לומר שהסיפור הוא לא רק שלי, אם זה לא רק שלך, הוא גם של ג'ו גלמן נכון, הם גם מביאים את הסיפור, הם גם ראינו את האנשים. אבל גם זה ספר שיצא פומבי, לא היה צריך להפעיל משרד חקירות להביא? לא, נכון, נכון, אתה יודע. הכל פומבי. אז לכן, אם הכל פומבי, היית מצפה שמשטרת ישראל תבדוק את כל הסיפורים האלה, ותעשה השוואה, ותראה האם זה דבר מקובל. האם פוליטיקאים מסייעים מדי פעם לאנשים כמו מילצ'ן? צריך להזכיר, רגע, אתה אומר ששללו לו, לא, אני רוצה לדייק אותך, לא שללו לו את הוויזה למילצ'ן, שללו לו אותה מ10 שנים לשנה, העבירו אותה מוויזה של 10, וויזה של 10, לוויזה של שנה, נכון? על מתי אתה מדבר? אני מדבר על הפעם האחרונה, על ההתערבות של נתניהו. בפעם האחרונה הזו, ואני פחות בקי, אני יודע רק כמה נתניהו התערב. אני לא יודע אם... זה היה... אני יודע מה אתה ראש הממשלה עכשיו, אבל אתה אומר מן הראש המשטרה תבדוק, ואני אומר לך שהמשטרה בדקה, והיא בודקת הכל. וזו אחת הסיבות שיש בפרקליטות התלבטות. אין בפרקליטות התלבטות שזה תיק של כתב אישום. ואין, אני חושב, בראשו של כל מי ש...
יודע, יש לו קצת היגיון, התלבטות שזה ברמה הציבורית זה מחריד. התעשיית ההספקה הזו בין מילשן למשפחת נתניהו, אבל ברמת העובדות בפרקליטות, אולי בגלל הדברים האלה, מתלבטים שוחד להפרת אמונים ומרמה, זה הכל. ההתלבטות אמיתית, והיא באה בגלל זה. ואנחנו נאמר שוב שאנחנו גם טועים לגבי קשרים בין פוליטיקאים לבין אנשים שעושים להם אירועים, אבל זה כבר לעניין אחר. בן כספית, סיפור שלך, אוקטובר 2005, רעיון שלך עם מילצ'ן דאז, כשהוא נכנס לערוץ 10. חכה לי בסוף התוכנית לקפה, אבל אני בא ב3. אז אני, אתה יודע, זה לחכות הרבה זמן, בן. תודה רבה, שיהיה לך יום נפלא. ביי ביי. אם כן, ביקשנו את תגובתו של השר לשעבר סילבן שלום, הוא מכחיש את הדברים. דיברנו עם עורך דינו של ארנון מילצ'ן, עורך דין בועז בן צור, על הדברים, אין הכחשה של הדברים, יש רק בקשה שנציין שכמובן כל ההתערבויות לטובת מר מילצ'ן נעשו בשל תרומתו הרבה לביטחון מדינת ישראל. רק נעשה סדר כדי שנבין מה היה שם ב-2003, על פי כתבתו של בן כספית ועל פי ספרם של מאיר דורון וג'ו גלמן, שר החוץ סילבן שלום סייע למילצ'ן לקבל את הוויזה שלו שהוא כבר על ידי האמריקאים, ושנה לאחר מכן בלי שום קשר כמובן התארח באירוע יוקרתי בנוכחות כוכבי הוליווד בביתו של מילצ'ן במליבו. ומזכירים, שר החוץ לשעבר סילבן שלום מכחיש. זה הסיפור. נצא להפסקה קצרצרה, פרסומת אחת, וחוזרים עם גדעון לוי. לייפסן מזכירה, לא יוצאים לשמש ללא הגנה. ועכשיו, בכל קנייה של מוצר מסדרת לייף סן, סופר פארם תורמת שקל לאגודה למלחמה בסרטן. הבאנו סיפור. כשהתחרפן. גדעון לוי על הקו. לא יצאנו, זה היה הפסקה קצרצרה. שלום לגדעון לוי, מה שלומך? שלום אראל, המון זמן לא דיברנו, וברכות לבית החדש. תודה רבה. גדעון, ראיתי אותך יוצא מטקס המסעות, דווקא מחוייך, הייתי אומר. כן? למה לא? חג ישראל, לא? לא, אתה יודע, בכל זאת ראיתי אותך מתחבק עם שמעון ריקלין, כבר שמחתי, חשבתי שאני לא ניטה, אולי בטעות העובר צד. לא, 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 אל תדאג. אל תדאג, אבל מאוד שמחתי לראות את ריקלין, כמו שאני שמח לדבר איתך. יפה, והבוקר אתה מפרסם מאמר בעיתון הארץ בעקבות סירובה של נטלי פורטמן להגיע לישראל לקבל את פרס בראשית. אתה כותב, בכותרת, פורטמן מפיחה תקווה, אבל צדקני להטיל הכל על נתניהו. הסבר, פרט ונמק. קודם כל, בוא נדייק בשמה ונקרא לילדה בשמה. זה פורטמן, לא פורטמן. פורטמן, כן, ב-T. שזה אגב לא שמה המקורי, זה שם המספרי שלה, כי שם אביה הוא שם אחר לגמרי, אביה הישראלי, הרופא הישראלי, הרופא הנשים הישראלי. נורא פשוט, אני נורא שמחתי עם ההודעה שלה שהיא לא תבוא לכאן, ואחר כך קצת התעצבתי כששמעתי שהיא מפילה הכל על נתניהו, כי זאת דרך קצת חמקמקה. אם רוצים למחות על הדברים הגדולים באמת, אז אי אפשר להפיל הכל על נתניהו, מצטער. אני חוזר ואומר את זה, הוא לא התחיל בדברים האלה, הוא גם לא יסיים אותם, וזה קצת פחדני להגיד נתניהו, נתניהו, ולשכוח מה עשו קודמיו. דיינו, לא, כי תראה, התחילה, אם אני מבין נכון, היא דיברה על מדינת ישראל, בעת הזו, הזכירה את הפליטים, אני מניח שגם אתה לא חושב, או שאתה כן מזהה פה דמיון לגרמניה, כי עד כמה שזכו לי, יהודים לא עמדו בשערי גרמניה בבקשה לעבוד שם, להתפרנס שם, ואז דיבור היה על פינוי שלהם, כולל פיצויים למדינה שלישית, נכון? אנחנו לא נמצאים באותו מצב. ממש לא הלכתי לכיוון הזה, בוא נתעלה באילן גבוה, באילן עצום, בשר למלחמה ב-BDS, גלעד ארדן, שאתמול מיד, כמה שעות אחרי שהיא פרסמה את הודעתה הראשונה, מהר להצטדק ולהתנצל על מה שקורה בעזה, כי הוא כמוני הבין שהיא מתכוונת למה שקורה בעזה, להרג המפגינים בעזה, וכנראה שעל ראש הגנב בוער הכובע, כי הוא מהר מאוד, והיא אחר כך יצאה בהודעה השנייה, לא עזה ולא נעליים. אני הייתי משוכנע שהיא מדברת על עזה, כי אירועי הימים האחרונים הבאמת דרמטיים זה טבח מפגינים בעזה, אין דבר יותר דרמטי מזה.
אכן טבח עם 1,700 פצועים, שרובם הגדול, כמו שהארץ מפרסם היום, יישארו נכים לנצח, זה טבח הראל, אין דרך אחרת לקרוא. כלומר, מה הייתה, אני שואל אותך שאלה פשוטה, מה אתה, אתה יודע, נניח, ונניח אני מתחבר לדברים שלך, אתה היית מאפשר להם להיכנס, לחצות את הגבול, להיכנס לתוך ישראל? ממש לא, אבל יש אמצעים לא קטלניים, שאתה משקיף חיילים שצולפים, וראינו כבר כמה סרטונים, שצולפים בילד בן 16, מכוונים, מדייקים ויורים בעיתונאי, בילד בן 16. העיתונאי התברר כאיש חמאס. גדעון, תראה, אני מכבד אותך. הילד הוא איש חמאס? הילד הוא לא. הילד בן 16, אנחנו כמובן צריך לבדוק ולבדוק מה קרה. מה יש לבדוק? אבל מי שהשתמש בו, מי שהשתמש בו, לא, גדעון, מה שקורה זה, שאתה כרגע בעצם אמרת על חיילי צהל, על צלפי צהל, שהם ירו מתוך כוונה תחילה כדי לפגוע בילד בן 16, בגלל שהוא ילד. מה זאת אומרת? הם לא ראו צריכים? לעיתונאי הם לא ראו שכתוב בפרס? אני מניח שהם ידעו, אני מניח שהם ראו, לא, יש לו, אין שום בעיה. אם ככה יש בעיה יותר חמורה, לא, גדעון, אולי לך יש בעיה, לא להתייחס לאמת, העיתונאי הזה יפעיל רחפן מעל כוחות צהל. זה לא עיתונאי תמיד. לא, הראל, לא כל שקר שליברמן אומר, הוא אמת, כי צהל הכחיש את עניין הרחפן. אז רגע, אני רוצה להבין, אתה חושב שצהל... גדעון, אני שואל אותך. לא כל שקר של שר הביטחון הוא אמת. אוקיי, באמת. גדעון, אני נותן לך יותר קרדיט. אני גם נותן לך יותר קרדיט מזה, ואני נותן לך לחזור בך. אתה בעצם טוען שהצלפים ירו? לא, באמת, כי אני רוצה להבין דבר אחד. תראה, מה שברור זה שאנשי חמאס עושים שימוש באוכלוסייה אזרחית, גם באוכלוסייה צעירה, כדי להביא אותם לקרבת הגבול. ומדינה צריכה להגן על גבולה. אם אנחנו לא זוכרים, אני יכול להזכיר לך מה היה פה ב-2005, פינינו את רצועת עזה וכולי, אבל לא ניכנס להיסטוריה רחוקה. אנחנו מדברים על הדברים שפה עכשיו. אני באמת טוען, מה אתה היית מצפה שיעשו? מה? קודם כל, אני רוצה לשאול אותך פעם אחת ולתמיד, למה אחרי כל הרג פלסטיני, שהוא ברור לגמרי כמו הירי של הצלפים בעיתונאי, בנער, באנשים לא חמושים, תמיד אתם אומרים צריך לבדוק. לעומת זה, כשנהג פלסטיני נוהג בשטחים ודורס מישהו, 3 דקות אחרי זה אתם כבר יודעים שזה היה פיגוע, אין בכלל ספק, לא צריך לבדוק שום דבר, טרוריסט, מחבל בן מוות. כן? שאתה שומע למה? ש... אני אסביר... למה? חיילי צהל צריך לבדוק ולבדוק, סלח לי. אני לא אסביר לך למה, לבדוק. כי חיילי צהל, וגם אתה יודע, גם במהלך צוק איתן, מי שנתן בסופו של דבר את הוראות הפתיחה באש היו משפטנים. כלומר, אני לא חושב שיש עוד צבאות, וגם אתה תודה בזה, שעושים מקש בגג. אז אני מצפה ממך, עם כל ההתנגדות שלך לכיבוש, שאני מכבד אותה, ותפיסותיך השונות, שתכבד את חיילי צהל, ולא תגיד בעצם שהם רוצחים, כי באופן די ברור, אם אתה אומר שהם ירו בדם קר על ילד בן 16 כדי לפגוע, אז אתה אומר במילים אחרות שאני אפילו לא מעיז להגיד את זה שאתה אומר את זה. אלא אם כן תגיד איך אתה מתאר את זה. אני אגיד לך מה. אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. יש ניסיון של חדירה של מחבלים לתוך מדינת ישראל. ילד בן 16 הוא מחבל? ילד לא חמוץ בן 16 הוא מחבל? אנחנו יודעים דבר אחד. מי שמתקרב לגבול... לא, תגיד לי, חייל אחד נשרט בחודש האחרון. יריה אחת נורתה ליד הגדר. אחת נורתה, יריה אחת. או שזה הכל אזרחים לא חמושים שצהל טובח בהם. לא, הם כולם, כמעט כולם, כמעט כל האנשים, כמעט כל האנשים, אגב, הם אנשי חמאס וכולי, אבל אני רוצה שאתה... ואז דינה מוות? סליחה, לא, דינה, מי שמנסה... אדם שמשתייר לחמאס דינו מוות? מי שמנסה לחדור... מי שמנסה, אני אגיד לך בדיוק דבר אחד, דמם של הרוגי המפגיני צעדת השיבה בעזה, דמם על ילנצי החמאס, אבל גדעון... לא לישראל, ישראל נקייה לגמרי, שום דבר, כלום. ישראל שומרת על גבולה, גדעון. שום ספק מוסרי, כלום, הכל בסדר. אגב... 1,700 פצועים מאש חיה, רובם יישארו נכים לנצח, ואתה אומר... הצבא הכי מוסרי בעולם. כן, והאחריות היא על החמאס. מי שמוביל את אנשיו לגבול כדי להתעמת עם חיילי צהל, האחריות על חייהם ועל ביטחונם. חשבת על זה שאולי תושבים בכלוב הכי גדול בעולם באים גם בספונטניות ולא תמיד מפעילים אותם? חשבת על אפשרות כזאת? אני מאפשר לך להגיד את המילה האחרונה, אולי הם באו בספונטניות. גדעון לוי, הארץ, תודה רבה שעלית. כרגיל, אני שמח על הספורטיביות ותמיד תודה רבה, פרסומות. אתם מאזינים ל-אראל סגל.
התוכנית בחסות דיסקונט, המציע את כרטיס מפתח דיסקונט, המאפשר חנייה חינם אחר הצהריים ובסופי שבוע. פרטים באתר מפתח דיסקונט. 103 מימון ישיר סוגרת לך את המינוס. עד 80,000 שקלים בריבית אטרקטיבית. חיי כוכבית 4x5. מימון ישיר. כפוף לתנאי החברה, אי עמידה בפירעון ההלוואה או בהחזר האשראי עלולה לגרום חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל. ג'רוזלם פוסט לייטוק מזמינה אותך לאימון טלפוני אישי באנגלית בכל זמן ומכל מקום. לאימון ניסיון מתנה התקשרו כוכבית 2423. אם אתם בני 60 פלוס ויש בבעלותכם בית, אנו מציעים לכם משכנתה הפוכה לבני 60 פלוס. משכנתה לכל מטרה וללא החזרים חודשיים. הזדמנות מצוינת לעזור לילדים ולהנות מרווחה כלכלית. משכנתה הפוכה לבני 60 פלוס. חייגו, כוכבית 50-64, כוכבית 50-64. מה הופך איש מקצוע למקצוען? מקצוענות אמיתית דורשת הקפדה, התפתחות והעמקה בתחום ללא הפסקה. מקצוענים שואפים להישגים, וגם אם הדרך ארוכה ומאתגרת, הם שם, יציבים, מחויבים ומתמידים. בית ההשקעות אלטשולר שחם, מחויבים למקצוענות. אין באמור התחייבות להשגת תשואות ו/או תחליף לשיווק פנסיוני או השקעות המותאם לצורכי הלקוח. שוב שכחת את הקוד של הרכב? ויאקוג של טבע, תוסף תזונה שפעילותו בשיפור מגוון מדדי הזיכרון נבדקה במחקר קליני במבוגרים שהובחנו כבעלי בעיות זיכרון ללא דמנציה ועם תפקוד קוגניטיבי טוב יחסית. ויאקוג של טבע, פשוט לזכור, ניתן להשיג בבתי המרקחת הפרטיים, ברשתות הפארם ובקופות החולים בלי מרשם רופא. למידע נוסף חפשו ויאקוג בגוגל. מוצר זה אינו תרופה ולא נועד לאבחן מחלה, למנוע אותה או לטפל בה. מחדש את ביטוח הרכב שלך החודש? קבל עכשיו באפניקס זעיר עד 30% הנחה. כן, עד 30% הנחה בביטוח המקיף. שאל את סוכן הביטוח שלך על אפניקס זעיר או חייג כוכבית 9870, כוכבית 9870. אתה ממילא חייב ביטוח, אז תבדוק אותנו לפני שאתה מחדש. אפניקס, חברה לביטוח בע"מ, בהתאם לתנאי הפוליסה וסייגיה. כוכבית 9870. כבר במכונית על הכביש המהיר? לא נורא. בפעם הבאה, תבדקי את תעריפי התחבורה הציבורית לפני שאת נכנסת למכונית. רפורמת התעריפים של משרד התחבורה הורחבה לתחבורה הבין-עירונית ומחירי הנסיעה ירדו מאוד. טוענים את כרטיס הרב-קו ומקבלים נסיעה חופשית בכרטיס אחד מוזל בכל אמצעי התחבורה הציבורית, גם בתוך הערים וגם בין הערים. אז לפני שמבזבזים כסף על דלק ועל חנייה, בודקים את התעריפים החדשים. פרטים באתר הרפורמה. משרד התחבורה והרשות הארצית לתחבורה ציבורית. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים מתארחת המתקשרת קרן הירש. חייגו למספר החדש של קו המומחים 1-972-6000, 1-972-6000. השירות בתשלום. אתם מאזינים לאראל סגל. 103 FM. ועכשיו לשני סיפורים שאיכשהו מקבילים בצורתם הקצת בעייתית. אחד זה מעצר של בגיר וקטין בעקבות פשקבילים שהם פרסמו כנגד מפקד החטיבה המרחבית שומרון. והשני זה כמובן סיפורו של אבי פרחן, וגם אבי פרחן איתנו על הקו, תכף נדבר איתו, אבל לפני זה רוצים להגיד שלום לעורך דין נתי רום. שלום עורך דין רום. חוננו. בוקר טוב, אבל. בוקר טוב. אז כאמור, בוא אני אקריא את התגובה, את תגובת דוץ, ואז לגבי הדברים, דובר צהל מספר שבלילה של חמישי נתלו שלטים מקוממים פסולים ומסיטים כנגד מפקד החטיבה המרחבית שומרון וכולי, יש גינוי של אלוף, גינוי של הרמטכ"ל, ואני בעצם מבין שהחבר'ה האלה שתולים את השלטים האלה נעצרים. נכון, נעצרו, שניים נעצרו ללילה שלם, יש עוד שמונה אחרים שנעצרו, כשאנחנו מדברים על קטינים, אנחנו מדברים על בני 13 ובני 14. נעצרו אך ורק בגלל שהם תלו, כמו שאתה אומר, פשקבילים, שלטים, ברחבי השומרון. זה פשוט איזשהו סוג של סתימת פיות בלתי מובנת, סוג של מה רוצים מהנערים האלה, מה המסר החינוכי, שאפילו לשים פשקבילים אסור. מה רוצים? בוא נספר לנו, נתי, בוא נספר את הסיפור. בעצם, מה כתוב בשלטים שהם תולים? בשלטים יש מסכת של עובדות. בשבת האחרונה הגיע המח"ט יחד עם הצוות שלו, התנכל, הגיעו התנכלויות לשיא חדש,
הגיעו לגבעת ראש יוסף, הרסו את המבנה בגבעה, תוך שימוש מסיבי בגז מדמיע, וירי חי לעבר תושבי הגבעה. אז מי באמת מבהיר את השטח? דברים מהסוג הזה. אוקיי, ואז מה קורה מבחינה טכנית? מי עוצר אותם? מתי עוצרים אותם? בשעה 2:30 לפנות בוקר נתפסים שני העצורים הראשונים על ידי חיילים. כן. מובאים למשטרה, שמחליטה אחרי חקירה לעצור אותם באופן מצמיע לכל היום, עד לאחר יום העצמאות, ואז הם מובאים בפני שופט, שכבוד השופט מלמד, שכמובן מקשיב לטענותינו ומחליט שאכן לא נעשתה שום עבירה, וגם מעביר ביקורת שיפוטית קשה כלפי התחנה אחד משטרת אריאל, על כך שהמעצר היה מיותר. דיינו, כלומר שופט בית המשפט, שופט מלמד, אומר, חברים, עצם המעצר היה לא ראוי, הם לא היו צריכים לעצר בכלל. נכון, אני טענתי לפניו, א', כי בכל היותר לא מדובר בעבירה להסתה לאי ציות, אלא לכל היותר אולי השחטת פני מקרקעין או דבר כזה. ציטטתי רבות את כבוד הנשיא, השופט אהרון ברק, שמדבר בזכות חופש הביטוי, ואכן הוא קיבל את טענותינו. המשטרה, יש לציין, ביקשה הארכת מעצר של 4 ימים, שזה דבר... לא, כי זה מוזר לי, כי אני רואה את, למשל, את ההפגנות, אנחנו רואים את ההפגנות בפתח תקווה, למשל, שהיו דברים שנאמרו על מנדלבלי, דברים שנאמרו על פקידי ציבור, חריפים הרבה יותר, ופה אתה בא ואומר, המשטרה מבקש את הארכה של מעצר ל4 ימים, על בעצם, על איזה עבירות? על עבד פקיד ציבור? מה הטענה שלהם? הסתה ליציות, הסתה ליציות. יש מכתב, יש הוראה מפורשת של המשנה לפקיד המדינה, נורית ליטמן, שאין לפתוח בחקירה, אלא במצבים מאוד מאוד קיצוניים, שניתנו פיתויים ממשיים, כספיים, להפרת פקודה. אבל עוצרים אותם על הסתה ליציות, אין לזה שום קשר בין המעשה. אתה יודע, ביום העצמאות, באותו יום, נזרק סלע על ניידת משטרה בגוש עציון, על ידי ערבים, ולא נפצע שם גם שוטר, לא שמענו את הרמטכ"ל, את שר הביטחון, אף אחד לא מגנה, אף אחד לא קורא למגר את התופעה הזאת. אבל נערים בין 13-14 ללא עבר פלילי, שתלו פשקביל בשומרון, ישר נעצרים ללילה. אגב, אני התחברתי לדברים שלך, ובאמת ביקשנו את תגובת דובר צה"ל, לא על הדברים הללו שהם ברורים, וגם אנחנו כמובן מסתייגים לחלוטין, אני חייב לומר לך, מפרסום הפשקבילים הללו, לא ראוי לפגוע בקציני צה"ל, כמו שלא ראוי לפגוע בכלל בפקידי ציבור, ועדיף להימנע מכך, אבל חופש הביטוי מאפשר את זה. ביקשנו את דעתו של הרמטכ"ל ושל צה"ל על הדברים שאמר דוד גרוסמן בטקס האלטרנטיבי. בין היתר, הוא טען שהירי, כמו שטען פה לפני כן גדעון לוי, הירי בגדר, הוא ירי בחפים מפשע, במפגינים חפים מפשע. למרבה הצער, צהל לא הגיב על הדברים הללו, ולתחושתי לא מגינים פה על החיילים. עורך דינת עירום, חוננו, תודה רבה, אנחנו נמשיך לעקוב. אני אקריא תגובת המשטרה רק. תגובת המשטרה בכל הנוגע למעצר בגיר וקטין. חקירת המקרה עדיין מתנהלת, ומטבע הדברים לא נפרט אודותיה, אולם נציין כי מעבר לפעולת המשטרה, להפסקת העבירה וחתירה לחקר האמת, משטרת ישראל מקפידה על זכויותיהם של חשודים בכלל וקטינים בפרט, וככלל פעולות החקירה מבוצעות כדין. בהקשר זה, כל ניסיון לרפות את ידיה של המשטרה מביצוע פעולות אכיפה לגיטימיות ובאותה נשימה להצדיק התנהגות עבריינית לכאורה פסול וראוי שלא יישמע בכלל. ואני שולח את דוברות המשטרה להחלטה של השופט מלמד, שאומר שמלכתחילה בכלל לא היה צריך לעצור, ולהוראות פרקליט המדינה שאומרות שלא צריכים לעצור על דברים כאלה. זה חופש הביטוי, גייז, זה חופש הביטוי. והנה עוד סיפור של חופש הביטוי. אבי פרחן, שלום לך. שלום לך, שבוע טוב לך ולעם ישראל בחגיגות השביעי. למה אתה הולך באמצע הכביש ומרגיז את המשטרה? הם טוענים, לפחות ככה הייתה בה הטענה הראשונית שלהם, הלכת באמצע הכביש ונאלצו לעצור אותך. מזלי שביתי גנית, שזה ביום העצמאות, זה יום ההולדת שלה, צילמה את כל המהלך. אחרת הייתי עומד כמו כל אזרחים שעצו אותם, לא על ערבי בכפם, כמו אותו קצין מיהדות אתיופיה ואחרים. מזלי הכל מצולם, עמדתי, ביטאתי את זכות המחאה הלגיטימית לצד הכביש, בשולי שולי הכביש. אז הלכנו עם דגלי הלאום, עם גם שכמיות כאלה של דגלי הלאום, מחאה על האיוולת של כל אלה שאפשרו את הפרובוקציה של אותם ערביי ישראל הקיצוניים, החל מבגד. זה ברור, עזוב, לא ניכנס עכשיו, להפגנה עצמה של עצמה, הפגנת השיבה, היא טמטום, היא טרלול אחד. אבל בעצם אתה ביקשת אישור, הלכת בשולי הדרך, נעצרת, אם אני מבין נכון, גם נעזקת בידיך וברגליך. נעצרתי כמו אחרון המחבלים,
נאזקתי, סגן אלוף במילואים, שלחם את כל מלחמות ישראל, שללו ממני את החירות והעצמאות ביום העצמאות. לקחו אותי למשטרת תחנת זיכרון, עסקו אותי בידיים וברגליים. יש דברים יותר משפילים שאני לא רוצה להגיד את זה בשידור. אני אבל לא אשקוט ולא אשתוק. מה תעשה? אני התייעץ עם, זאת אומרת, יפיל עורך דין. אני קודם כל פניתי לשר ארדן, ואני מקווה שהשר לביטחון פנים, חבר הכנסת גלעד ארדן, שגם הוא היה איתי בחלק מהמאבקים במהלך המאבקים שלי, גם בימית שצעדתי מימית לירושלים, וגם וכולי, אני ביקשתי ממנו, כשר הממונה על משטרת ישראל, באמצעותו לפנות למנכ״ל המשטרה, רב ניצב רוני אלשיך, לחקור את האירוע טוב, תראה מה הם אומרים. אז רגע תקשיב, תראה את התגובה, התגובה הנוספת. אחרי שהייתה את התגובה הראשונה שהשימה אותך שהלכת באמצע הכביש, ואז יצאו הסרטון של הבת שלך, ושאלנו אותם, ותשמע זו התגובה ותגיב עליה. ככה, בכל הנוגע למעצרו של פחם, פנייתכם אליה היא דיוקים וראוי להעמיד את הדברים על דיוקם. מדובר באזרח אשר ביקש מהמשטרה לקיים מחייו וסירב לתנאי הרישוי שהוצבו, תוך שהוא מפר את הסדר הציבורי ולא נשמע להנחיות קצין המשטרה שהורה לו לרדת מהכביש. גם כאשר הודיע קצין המשטרה לאזרח כי הוא מעוכב על פי חוק, החשוד סירב להתלוות והתנגד לעיכוב, תוך שהוא מציין כי אין בכוונתו לרדת מהכביש. בשל התנהגותו הפסולה, החשוד נעצר והובא לחקירה בתחנה, בסיומה שוחרר. אנו דוחים על הסף את הניסיון להציג אזרח שפעל בניגוד לחוק כקורבן, תוך קשירת דגל המדינה באופן שגוי ומעוות, הפוגע אין בערכיותו של סמל המדינה ואין במשטרה. משטרת ישראל תמשיך לממש את תפקידה ותפעל לאכוף את החוק ולשמור על הסדר הציבורי בכל זמן ובכל מקום. מי שביזה את דגל הלאום זה אותו קצין אגם של תחנת זיכרון יעקב, שמנע ממני את החירות ביום העצמאות, מנע את העצמאות שלי בשנת ה-70 למדינה, עצר אותי מעצר שו, מעצר לא חוקי, אני מכיר את החוק, עד 3 אנשים יכולים להיות בכל מקום, לא הפרעתי לשום תנועה, הייתי בשולי הכביש, כולם ראו את זה. צעדתי בהתחלה לאורך, מימין לגדרות שהציבה המשטרה לאורך הכביש הזה, בין צומת תל שש, מי שמכיר, עד חוות הארוסון ההיסטורית. כן. וממול, אותו קצין משטרה לא מנע את המחבלים. הם מחבלים. אוקיי. שהיו דרומית לחוות הארוסון. אנחנו... אבי, הבנו, אנחנו איתך, אמרנו לך, נראה לנו מגוחך, מטורף, ולא ראוי ולא דמוקרטי לעצור אדם שמפגין בצד הדרך. תודה רבה לאבי פרחן, נצא להפסקת פרסומות קצרה ונשוב. אתם מאזינים ל-אראל סגל. התוכנית בחסות. שלום, אני דידי, הנציגה הדיגיטלית באפליקציית דיסקונט. אשמח להציע לכם טיפים שמתאימים רק לכם. דיסקונט, מתאימים לך יותר. 103 FM. תגיד קופמן, אם אני חולה באמת מגיע לי כסף? חביבי, אם לא תבדוק, איך תדע? מה אתה חושב? שיבוא אליך נציג של המדינה, יתפוק לך בדלת ויגיד שלום, קח 100,000 שקל? מה, אנחנו בשוויץ? נו, אז תזיזו את עצמכם. התקשרו לזכותי, כוכבית 5520. יכול להיות שמגיע לכם הרבה כסף. כוכבית 5520, זכותי. מהממת! סבוקלם, ביבי קרם. ההבדל בין מהממת לבין מהממת! קרם מייקאפ לתוצאות מושלמות בקלות ובמהירות. אז תתחילי להתרגל למחמאות עם סבוקלם, ביבי קרם. על דלתות פנים לא מתפשרים. פנדור יוני קלאסיק עמידה במים החל ב-1490 שקלים. אז אל תתפשרו. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. כפוף לתקנון. רשת מחסני חשמל חוגגת ביריד מחירות יום אחד בלבד. רק היום יריד מחירות ברשת מחסני חשמל. מבצעים מטורפים עד גמר המלאי. וגם מתנה על כל קנייה. רק היום, במחסני חשמל. אל תחמיצו. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. על צלצול הטלפון? אפשר להתפשר. על הפנסיה? לא. גם בפנסיה. טוב שיש שיטה מאחוריך.
רכב סוחרים רק בקר אוטו, כוכבית 60-20. מהממת! תתחילי להתרגל למחמאות. סבוקלם ביבי קרם מייקאפ. סבוקלם. רשת מחסני חשמל, חוגגת ביריד מחירות יום אחד בלבד. רק היום, לכבוד היריד, יהיו מבצעים מטורפים ומתנה על כל קנייה. רק היום, לדוגמה, מסקים ענקיים 65 אינץ' ב-2,290 שקלים, בקררי ארבע דלתות מ-3,330 שקלים, תנורי מיקרוגל מ-149 שקלים, תנורים מ-770 שקלים, מסחטות מיץ מ-49 שקלים, טלפונים חכמים שיומי, סוני, וואוי, סמסונג, LG ואייפון מ-380 שקלים. חוגגים ביריד מחירות ברשת מחסני חשמל. מבצעים מטורפים עד גמר המלאי, וגם מתנה על כל קנייה. רק היום במחסני חשמל. אל תחמיצו. שוקלת לבצע הפלה? לייעוץ, עזרה ותמיכה כלכלית, היכנסי לפייסבוק של אגודת אפרת. 103 FM. ממש עכשיו בקו המומחים מתארחת המתקשרת קרן הירש. חייגו למספר החדש של קו המומחים 1-972-6000, 1-972-6000. השירות בתשלום. אתם מאזינים לאראל סגל. אמש, אם לא ידעתם, אם לא הזדמן לכם להגיע לירושלים, הייתה הפגנה, איך נאמר, לא גדולה, סמוך לבית המשפט העליון. מי שהופיעו להפגנה היו בעיקר חברי הכנסת של המחנץ, למען בית המשפט העליון כנגד פסקת ההתגברות. ואנחנו רוצים לומר שלום, האמת, לידידנו, אחד החברי הכנסת היחידים של מפלגת העבודה, שעולה לדבר איתנו. שלום לחבר הכנסת איתן כבל. שלום, איתן. שלום, שלום, שבוע טוב, וקודם כל שיהיה מזל טוב ובהצלחה. תודה, תודה. איתן, אני חייב שאתה כבר הרבה שנים בפוליטיקה. תגיד לי, זה הגיוני לעשות הפגנה כזו, להכריז עליה ביום שלישי שיש בדרך את יום הזיכרון, יום העצמאות ושבת, ואז להגיע וכאילו, תשמע, הייתם די לבד שם אתמול. תראה, בוא נגיד את זה כך. לא אכפת לי שזאת תהיה הפגנה הראשונה מסדרה של הפגנות נוספות. אתה יודע, גם אם לא היו אלפים שפקדו את ההפגנה, או את האירוע הזה, בשביל התחלה היו כמה מאות. כמה מאות? מאות? נו, ראיתי את התמונות משם, איתן, בוא... שמע, אני אגיד לך מה ההבדל בינינו, אני הייתי שם. למשל, אחד כמוני, אתה לא יכול לספור אותו, כי אתה יודע... לא ראו את זה. בסדר, קיבלתי. מאות. בשאיפה למאות אלפים, אבל אתה יודע מה, בוא נלך למהות. לעניין בדיוק. הרי אתה לא יום אחד ולא יומיים בפוליטיקה הישראלית, ואתה יודע שאת פסקת ההתגברות, תזכיר למאזינים מי הראשון שעשה בשימוש? לא זוכר. לא זוכר? איך אתה לא זוכר? זה היה ממשלה שהיית בה. אני יודע מה אתה רוצה להגיד. מי היה? תעזור לי, נו, בחיית. מי היה? מי... תשמע, אני מכיר את כל מה שאתה רוצה לומר לי, אבל ברשותך בוא באמת מה... אז לא, אז אני אסגיד למאזינים, יצחק רבין, השר... כן, אמרתי, לא שמת לב, אמרתי יצחק רבין. כן. אני ברשותך רוצה לומר לך את הדבר הבא, שתי נקודות. יש הבדל גדול בין לנהל שיח וויכוח בשאלה של מקומו של בג"ץ, מקומו של בית משפט עליון, אל מול הפוליטיקה הישראלית, אל מול המחוקק, שזה דיון לגיטימי. יש גם בצד שלי לא מעט אנשים שחושבים שיש מצב שצריך לייצר את ההגבלה לבית משפט עליון, אבל יחד עם זאת אני רוצה לגעת בשתי נקודות מרכזיות. העיתוי והאווירה הם חלק בלתי נפרד מהעניין. זאת אומרת, מה קורה בימים אלה? יש ממש סוג של עליהום מטורף, הראל, על בית משפט עליון. זאת נקודה אחת. ונקודה שנייה, שראש הממשלה, שברוב המקרים היה בצד, שהתנגד לפסקת התגברות, לא רק שהוא אומר כן לפסקת ההתגברות, אלא הוא לוקח אותה ממש באקסטרים, למצב שאפילו אלה שמעלים אותם על סדר היום, כמו שקט ובנט,
בהתחלה לא כיוונו לשם. וזה מסוג אותם דברים שצריך לקום ולהגיד. אבל איתן, אבל אני מבין את לבוא עד פה, אבל אתה גם, מכיוון ששוב, הזכרנו, אתה כבר כמה שנים משחק במשחק הפוליטי, אתה יודע שלדעתי גם אתה לא זוכר כל כך הרבה התערבויות של בית משפט עליון בהחלטות של הכנסת בשנים קודמות. אתה לא מוצא שהיה פה, אתה יודע מה, נגיד את זה בזהירות, הרמת גבה לגבי תפקידו של בית המשפט לעומת בית המחוקקים? הרי יכול להיות שיום אחד אתה תהיה ממשלה ואתה תרצה לחוקק. לכן אני אומר לך, שיח ודיון לגבי מערכת היחסים ראוי לקיים. אינני מתווכח איתך. יכול להיות שעמדתי תהיה כזו, עמדתי תהיה אחרת. אבל אתה לא יכול לנהל את השיח הזה, כשנקודת המוצא היא שבית משפט עליון נמצא תחת התקפה. אתה, אני חושב שתבין, מכל כיוון ומכל, זה ממש, אתה יודע, זה כבר לא מתקבל על הדעת. אז אם הוא כזה בהתקפה, למה הציבור לא בא איתכם אתמול? הרי אם אתה אומר ככה, לא מתקבל על הדעת, ואתה אומר וזה, ופסקת ההתגברות לוקח את פסקת לאקסטרים, היית מצפה שאתמול עם ישראל יבוא, יתייצב איתכם בהמוניהם, להגן על הדמוקרטיה הישראלית? איפה עם ישראל, איתן? איפה עם ישראל? אראל, קודם כל, השאלה שאתה מעלה, גם אני שואל אותה, אבל אני רוצה להגיד עוד דבר. יש דברים שאתה יודע, בתהליכי ההפנמה, אתה אף פעם גם אתה לא יודע, כמו שגם אני לא יודע, מהי אותה נקודה שאתה לוחף עליה, שמוציאה את האלפים ואת העשרות אלפים ואת המאות אלפים לעתים החוצה לרחובות. אולי אנחנו עדיין לא בנקודה הזו. אני מקווה שלא נדרש לאותה נקודה שמוציאה את כל העשרות אלפים והמאות אלפים, ושנצליח להגיע להבנות בהסכמות סביב. אשרי המאמין, יכול להיות האנשים האלה, זה אלה שמחכים להצביע, אתה יודע, הם משאים את הבסקרים, את ההצבעה. שיהיה לכם בהצלחה, איתן, לך במיוחד, איתן קבל, חבר כנסת מפלגת העבודה, תודה רבה שדברת. תודה לכם, ושוב בהצלחה. תודה רבה, גם לכם בהצלחה. ואם אנחנו כבר במחאות, ודמוקרטיה, וחופש ביטוי, תראו את מי אנחנו אומרים שלום, בוקר טוב, כבר עוד מהצהריים טובים, למני נפתלי, שלום לך. בוקר טוב. רצית כל כך לדבר איתי, בבקשה. הנה, אני שואל, כי אני מתלבט. תראה, אתמול היה הפגנה של המחנץ בירושלים. הייתה הפגנה של אלדד יניב ברוטשילד, והייתה את ההפגנה שלך בפתח תקווה, נכון? אז זהו, אני אתן לך הפתעה. שבוע קרוב יהיה איחוד גדול. אני הולך להפגין בשדרות רוטשילד. יהיה איחוד ענק. עכשיו תראה, בנימין נתניהו חייב לעזור את הכסף של ראש הממשלה. שנייה, נתת פה סיפור. אתה אומר השבוע יהיה ההפגנות מתאחדות? חייבים להתאחד מול נתניהו, חייבים. אם הימין מאוחד, אם אתם קוראים לזה ימין ושמאל, והימין הוא מאוחד, גם במשברים, תקראו לזה שמאל, אני לא רואה שמאל במדינה הזאת, חייבים להתאחד מול מה שקורה. חייבים. וראש הממשלה לא ילך בקלפי, זכור מה אני אומר לך, הוא ילך על ידי מחאה ענקית, תקרא לזה האביב הישראלי. מה זאת אומרת? מה זה לא ילך בקלפי? מה, תפילו את הממשלה ברחוב? אנחנו, אני מאמין שהאזרחים, זה עניין של טיימינג, כן. אוטוטו כולם יצאו לרחוב, כן. הרי עכשיו הם כולם, תראה, אני אספר לך סיפור. בסיפור מאוד עתיק, במצרים, למשל, שפרעה ראה שמשה ירד לעם ישראל ואמר להם, הוא היה שהם רצו לבוא ובאמת כאילו להתנגד לפרעה. כן. אז הוא אמר, עכשיו אתם מתנגדים, כנראה שאתם לא עובדים קשה. אז הוא נתן להם ללכת להביא את התבן בעצמם, לחפש תבן, לבנות לבנים. זאת אומרת, מה שבנימין נתניהו עושה לעם ישראל, הוא נותן להם לעבוד קשה, לא להרים את הראש. אתה שאלת את קאבל, רגע, לא הצלחתי להבין, שנייה. מני, אמרת, תראה, מני, אחרי... אין להם כסף להגיע להפגנה, אין להם. מני, אבל עובדה, הגיעו ברוטשילד הגיעו, אבל אמרת פה דבר מעניין, אחרי שדיברנו, היה לך כל מיני אנלוגיות מעניינות בעבר, עכשיו, אם אני מבין נכון, נתניהו זה פרעה ואתה זה משה רבנו? לא השוויתי אותו לפרעה, אני רק אומר, מה שקורה בעם הזה, אתה שאלת למה אנשים לא יוצאים, לא מתגודדים, למה לא יוצאים באמת להפגין, הרי אם היה ראש ממשלה בשמאל, עכשיו במקום נתניהו, מה היו עושים הימנים? אני ימני, מה היו עושים הימנים? לא יודע. היו שורפים צמיגים, אני אומר לך, לא מדבר איתך על לרצוח ראש ממשלה חס וחלילה. כן, לא חס וחלילה, זה... שורפים צמיגים בכל הארץ, שוברים חנויות, אני יודע מה אני אומר לך. אתה, זה מה שאתה קורא? רגע, אני רוצה להבין. אתה קורא... אתה ניסי לי לנפל. לא, אני שואל אותך, אני לא אומר לך כלום. אמרתי, לו היה ראש ממשלה מהשמאל,
מה היו עושים הימניים? מני. אני ימני, מה היו עושים הימניים? אני לא יודע מה עושים, אני לא יודע מה כל ימני עושה. תשאר, בוא נשאר. אני משאר, אין לי השערות לגבי הדברים הללו. אני בסך הכל מנסה לברר איתך את הסוגיה של ההפגנות המפוצלות. זה נכון, שמועה מספרת שאתה ולדד יניב הגעתם לטיפול זוגי, זה נכון? נו, באמת, תהיה רציני, מה טיפול זוגי? מה, התחתנתי איתו? אז מה? היה דבר כזה? היה ניסיון, היה ניסיון טיפול? שואל אותך. המחאות לא צריכות להיות עם פוליטיקה, לכן, הם כמובן הם פוליטיים, אבל הם לא מפלגתיים. לכן אני אומר שצריכים לבוא להפגנה שאני מנהל אותה, כי ההפגנה שאני מנהל אותה, אני לא מנהל אותה בשביל להיות פוליטיקאי או להיות סלב. כן. הפכו אותי סלב בעל כורחי, ראש הממשלה גרם לי להיות סלב במדינת ישראל. אז אני בא ואומר לכולם, חברים, תגיעו להפגנה, כי אתם צריכים לשמור על המדינה, על הילדים שלכם. לא להרים מישהו ולמליך אותו להיות חבר כנסת, או להגיד, הנה, אני מחמיך את אבי גבאי מקום בנימין נתניהו. זה לא השיטה. השיטה תישאר אותו דבר. אז אני, רגע, הבשורה שלך היא לשבוע הזה שאתם מתאחדים בחזרה. אני מאמין שיבואו לרוטשילד, אנחנו עושים הפגנה גדולה okay. בתל אביב, היועץ המשפטי ניתן לו לנוח, כי היועץ המשפטי לממשלה, איפשהו ישן, גם אתה בתוך תוכחה, שאתה נקשב ימני, אתה מבין בדיוק מי זה מנדלבליט, אתה מבין בדיוק לא, אני לא מבין בדיוק מי זה מנדלבליט, אבל מותר לך, מני, תודה רבה. מני נפתלי, תודה רבה. זהו, עד כאן התוכנית הראשונה שלנו, ואנחנו מתכוונים להישאר פה עוד הרבה. אורחים ומפיקים איתמר פליישמן ואסף נבו אחראי לשידור עמית פומפס, עורך האינטרנט אוהד מוזר, רשתות חברתיות נטע יערי, אנחנו בשידור חי בפייסבוק, וכמובן בטוויטר, אינסטגרם, אפליקציה. יאללה, סלמת, כל טוב, נתראה מחר. אתם מאזינים ל... אראל סגל.